ממציאות את זה שהן צודקות כל הזמן. הן באמת צודקות בדרך כלל. יש לי מחקרים מדעיים, 85% מהמקרים הן צודקות. זאת האמת המדעית, זה המספר המדויק. בסדר. ואתם יכולות לתת לעצמכם, רק הבנות, לתת לעצמכם, כך. אתן צודקות, אתן צודקות, נכון. אבל מה קורה ב-15% שלנו? אזי האישה פועלת על פי הסטטיסטיקה והיא אומרת, אני צודקת. וזה לא יעזור לך, הבן זונה, כי אני צודקת. היא אומרת את זה גם עם הרבה חמלה והכלה. של אישה כזה. גבר, תפוצץ טסטוסטרון, רק רוצה לנצח באיזה ויכוח קטן ומסריח, מורט את השערות שלו, ממשיך לצעוק, ממשיך להסתובב, לפרפר סביב הזנב של עצמו, מחפש את המילים, האישה היא רהוטה. אישה מדברת פי 8 מילים מגבר ביום, זאת האמת מדעית. אישה מדברת פי 8, יש לה אוצר מילים יותר גדול, ויש לה אינטליגנציה רגשית גבוהה משלנו בהרבה. אז אנחנו קצת כמו הקוף, כזה... היא מסבירה לנו במושגים שאנחנו בקושי מבינים למה היא צודקת שוב פעם, למרות שהפעם אתה צודק גבר. מה שאני אומר זה חבל על כל האנרגיה הזאת. כמו שאמרתי קודם, לבוא באהבה, להגיד לאישה שלכם שהיא צודקת כבר בשעה 3-4, מקסימום ב-6 בערב, לא לחכות עד 3 לפנות בוקר. אני יודע שהרבה גברים כאן יש להם מריבות איומות עד 3 לפנות בוקר כי הם לא מוותרים, ומחרת הם קמים חר על העבודה, והכל בגלל שלא ידעתם לוותר ולהגיד לה, את יודעת מה, חשבתי על זה, ואת צודקת. פשוט כך, תלמדו את המשפט, זה יעזור לכם בחיים. בינינו על
עכשיו שזה נגמר והנשק מתעורר חוסם גבע, הנשוי לוי בן ברוך, רן שמעוני, המרן שלי.